הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים צדי ד' צדי ה' צדי ו', מתחילים היום מאמר ושכבתי עם אבותיי. הוא לא הסתיים היום, אבל נתחיל אותו היום. אנחנו לומדים שני נושאים היום. הנושא הראשון הוא מהו שיעקב כתוב עליו ושכב עם אבותיו. מה העניין בזה? ועניין נוסף, נושא נוסף, ומה זה נקרא ימים, כמו שכתוב על אברהם באבא ימים. הנושא הראשון, שיעקב שכב עם אבותיו, מה שכתוב ושכבתי עם אבותיי, זה מכיוון שיש קשר הדוק בין ג' האבות. שם מתראים באות שין, כימין שמאל באמצע. יש כלל, או נגיד לפני הכלל, הזעירנפין או יעקב, הוא נולד מראש כקטן. והוא לא יכול לקבל מוחין של גדלות, אלא אם כן הוא עולה למעלה למוחין כדי לקבל. זה נעשה בכוונה, כדי להראות שהתחתון, או כל גוף, חייב להיות תלוי במעציל שלו בעליון. אברהם ויצחק הם בית סוגי אמונות. והאמונות האלה אין להם גדלות ואין להם מוכין אם לא בקו אמצעי ומחבר בין בית האמונות הללו. האמונה הראשונה אומרת הכל אמונה, הכל השפעה, הכל פנימיות. אפשר לוותר על החיצוניות לגמרי, אפשר לשבור את הפסלים, אני לא קיים. האגו שלי, הרצון שלי לא קיים בכלל. לכאורה אמונה פנטסטית, אבל מציאות האמת שואלת אותנו, בשביל מה הבורא ברא את הרצון שלך? אם אתה אומר שאתה לא צריך אותו ואתה זורק אותו, אז אברהם זה לא אפשרי לבד לעשות את רצון השם. בא יצחק, מחשבה אחרת לגמרי, הוא אומר, הרצון לקבל הוא דבר שלם. יצחק זה דבר שלם, אני צריך להיות מאושר בחיים, אני צריך לקבל את כל האור, את כל הצחוק, את כל השמחה. כך אומר יצחק, הנשמה צריכה להיות בשמחה. צריך להיות מאושר, אבל אם אני אהיה מאושר ואני לא יהיה אדם מאמין, אז זה עלול ממש לזרוק אותי מקשר לבורא, ממילא לא קבל את האושר. זאת אומרת, חסד לבד לא טוב, גבורה לבד לא טוב. מה טוב? השילוב של שניהם ביחד. יעקב עושה את השילוב של שניהם ביחד. תהיה שמח, אבל מהאמת, מאמונה. שמח מאמונה, זה יעקב. מה יעקב אומר? שכבתי עם אבותיי, זאת אומרת, שחייב שאני אהיה חלק מהפאזל השלם של ג' האבות. ואם אני לא אהיה חלק מהפאזל השלם, אז הם לא יקבלו מוחין, וגם אני לא אקבל מוחין. למה אני מקבל? כי אני גורם להם למעלה למוחין. בגלל שאני גורם להם למעלה, אז כל מה שהתחתון גורם לעליון מקבל גם הוא. אז בזה אנחנו מסכמים את הנושא הראשון. מה זה ושכבתי עם אבותיי? יעקב חייב לשכב עם אבותיו כדי לקיים את הפאזל השלם של ג' האבות, שהם ג' האמונות של היהודי. וזה שאומר לנו שג' האמונות צריכות להיות יחד. ואי אפשר שיהיה רק אמונה באברהם או רק ביצחק, אלא צריך גם ביעקב שהוא גורם לשלמות של האמונה. נושא שני, ומה זה נקרא בא בימים? ומה התפקיד של הימים בחיים? יום זה נקרא גילוי, לילה זה נקרא הסתרה. היום זה מצב שמתגלה לאדם, והאדם פועל בו כדי שיעיר. מה זה? איך פועל בו כדי שיעיר? כדי שיוכל לראות את השגחת הבורא בו ביום. יום, אם כך, זה מציאות שהאדם הגיע לאיזשהו מצב והשתמש במצב באופן הראוי והנכון. זה נקרא יום שנהיה לו גילוי. הוא אומר, כל הימים האלה הופכים להיות לבוש לאדם בעולם הבא. ולפי זה בודקים אותו. לפי הלבושים שלו בעולם הבא. כמה ימים באת? על אברהם שכתוב בא בימים, מסתבר שכל הימים שלו היו ימים שהוא עשה בהם עבודת השם. לכן הוא בא בימים, שהימים מהווים לבוש לנשמה, ועל ידי הלבושים האלה יכולה להיכנס לגן עדן. אבל אם חס ושלום בא בן אדם שלא
לא עושה את העבודה, בבחינת ארום יצאתי מבטן אמי, וארום משוב שם, כמו שאמר איוב, אז הוא לא בא עם לבושים. הוא בימים שלו לא עושה ימים, לא עושה גילוי של שם השם בעולם. ולכן אין לו לבוש, מי שאין לו לבוש, אז לא יכול להיכנס למלך, ושמים אותו בגיהנום. יותר מזה, על כל יום שיחסיר, סופרים לו, כל יום שיחסיר, מחשבים לו את זה כיומיים שאין לו. ואז הלבושים שלו חסרים. ואדם, ארום לא יכול להיכנס אל המלך, הוא צריך בגדים. צריך לבושים. הלבושים האלה נקראים לבושים של אור חוזר. דיינו שאדם כל יום שמתגלה לו מצב, הוא צריך לעשות בחינת אור חוזר. לוותר על הגאווה שלו ולבוא ליראת השם. עם כל מצב ומצב. עם היראת השם הזה, הוא בא אל המלך. כל יום, הוא בא אחרי לילה. הוא צריך לגנות אמונה בלילה. ושהחסד, האור הגדול, יתפשט והתלבש בבחינת האמונה. אם עשה ככה, כל יום שעשה ככה, היום הזה הוא קנה את עבודתו. קנה בו לבוש. אם לא עשה, מה יעשה? יעשה תשובה. אמנם, אל יאמר אדם בכתב האשור, בכתב האשור, לא רק שמה לא ישוב, אלא צריך להגיד, הלבושים לא יחזרו אותו דבר. כמו שהיה באדם הראשון, חתו, עשה להם לבושים, אבל כותנות אור ולא כותנות אור. לכן כל דבר בזמנו, כל יום זה הזדמנות, כל פגישת מצב זה הזדמנות לעשות מזה יום. והימים האלה משמשים לאדם ללבושים להיכנס אל המלך. והרשעים, ראשי העולם, שלא זוכים להתלבש בלבוש של הימים שלהם, עליהם כתוב, והיה כערער בערבה, ולא יראה כי יבוא טוב ושכן חררים במדבר. לכן, כל אחד צריך לראות שהוא מנצל כל מצב ומצב, כל פגישה עם המציאות, כדי לבנות מזה אור חוזר, לבוש של אמונה שבו יקבל את ההערה. אם כך יעשה אדם, אז יוכל בעזרת השם להצליח לעשות את עבודתו כראוי ויהיה נקרא הבא בימים. כך למדנו שני נושאים היום, נסכם. הנושא הראשון זה יעקב ששכב עם אבותיו כי הוא קו אמצעי וחייב לשכב עם אבותיו כדי שיהיה ג' קווים באמונה. ועל כן אנחנו לומדים מכך שג' האמונות הן מצרכות ליהודי. נושא שני שלמדנו, מה זה נקרא הבא בימים? אגב כך, ראינו מה ההבדל בין רשע לצדיק, ופירשנו את בא בימים מבחינת השקפה, או מבחינת חוכמת הקבלה. מבחינת השקפה זה אמונה, שמכל מצב תעשה אמונה. מבחינת חוכמת הקבלה זה לעשות אור חוזר. ובא בימים זה אומר שאת הימים האלה הם נעשים לבושיים בעולם הבא כדי שתוכל להיכנס אל המלך. מה ההפך מזה? כי זה רצה לדבר, אבל אומר לנו גם את הצד השני כדי שנבין את העניין. הצד השני של בא בימים, כשבן אדם בא בלי ימים, בלי אמונה, בלי לבוש, אז הוא לא יכול לעשות לבוש לנשמה. כשהוא בא לעולם העליון, הוא לא יכול להיכנס למלך. לכן, הוא נהיה כערער בערבה, ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חררים במדבר. לעומת זאת, הצדיק, כשבא, הוא בא בימים, והוא בא עם לבושים, ויכול להיכנס בלבושים שלמים אל המלך. נושא ראשון, שכבתי במותה ג' קווים, נושא שני, ימים הם לבושים להיכנס אל המלך בעולם האמת. ראוי שכל אחד יתחיל להכין לבושים. עד כאן היום, תודה רבה.